שלום, כאן שוב סרגי צ'רניאק, ואנחנו עם מבט לברלין, היום 13 ליולי. היום אני רוצה שאנחנו נדבר על המפלגות בפוליטיקה הגרמנית. אז בכל בחירות בגרמניה שמתקיימות לפרלמנט כל 4 שנים, ובאמת כל 4 שנים, ולא כמו בארץ כל שנה, שנתיים, בכל הבחירות משתתפות עשרות מפלגות. מכל הגוונים, כל מיני גוונים אדומים, כל מיני גוונים ירוקים, כל מיני גוונים חומים. אגב, גוונים וצבעים, גרמנים הם לא עברי צבעים, הם נורא אוהבים צבעים, ולכל מפלגה הם נותנים צבע. הקואליציה הנוכחית בכלל קיבלה כינוי רמזור, כי מורכבת ממפלגה אדומה, סוציאל דמוקרטית, ממפלגה ירוקה, גרוינה, ירוקים, וממפלגה צהובה, ליברלית, FDP. אז לכן כינוי רמזור, אדום, ירוק, צהוב. בואו נעבור למפלגות. נתחיל ממפלגה הכי ותיקה בפוליטיקה גרמנית. מדובר במפלגה סוציאל דמוקרטית, SPD, סוציאל דמוקרטיה של פרטי דוישלנד. היא הוקמה ב-1875 ויש לה צבע אדום. המפלגה תומכת בפועלים, במשתכרים מעט, בעניים. היא מקפחת את העשירים ותומכת בכל מיני פרויקטים סוציאליים, סוציאליסטיים, תומכת בהגירה, תומכת בפליטים. נמשיך. מפלגה השנייה היא בעצם לא מפלגה, היא איחוד של שתי מפלגות, CDU ו-CSU. מדובר במפלגה שמרנית, נוצרית, דמוקרטית, CDU, המיוצגת בכל גרמניה חוץ מבוואריה, ובמפלגת אחות שלה CSU, שהיא מפלגה רק בוארית. בבוואריה אין CDU, בשאר מקומות בגרמניה אין CSU. אוקיי, אז בעצם שתי מפלגות האלה זה אותה מפלגה, רק מפלגת CSU זה מפלגה בוארית בלבד. מפלגה הזו תומכת במעמד הביניים. אומרים שרוב הגדול של הבוחרים שלה הם דווקא גמלאים. מפלגה הוקמה ב-1945, והקנצלרית מטעמה הייתה אנגלה מרקל בהרבה הרבה שנים האחרונות. אגב, הקנצלר של מפלגת SPD עכשיו הוא אולף שולץ, ומקנצלרים הבולטים מטעמה היו וילי ברנט, הלמוט שמיט וגרהרד שרודר. קנצלרים אחרים מטעם מפלגת CDU או CSU היה לדוגמה קונרד אדנאואר או הלמוט קול. נמשיך. מפלגה שהייתה עד לא מזמן, אולי עדיין, מאוד אופנתית, מפלגה התאחדות 90 ירוקים, בונדניס 90 די גרוינן. זו מפלגה הירוקה, היא הוקמה בשנת 1993, מפלגה יחסית חדשה, היא בעצם איחוד של שתי מפלגות שהוקמו בשנות ה-90, מפלגה מזרח גרמנית ומפלגה מערב גרמנית. ומפלגה הזו היא לא רק ירוקה, היא גם די סוציאליסטית. יש מקנים אותה מפלגת אבטיח, שהיא ירוקה מבחוץ ואדומה בפנים. הצבע של מפלגה הזו ירוק. אגב, צבע של מפלגת CDU-CSU שחור, אוקיי? אדום, שחור, ירוק. המפלגה הירוקה היא בעצם מפלגה של מעמד הביניים הירוק, הסוציאליסטי. היא בעצם בעד איכות הסביבה, בעד איכות הסביבה, ובנוסף בעד כל מיני פרויקטים סוציאליים. הגירה, פליטים. מפלגה הבאה היא מפלגה מאוד קיצונית, אבל במובן מאוד מיוחד. מדובר במפלגת FDP, מפלגה ליברלית. המפלגה הזו, צבע שלה
צהוב, היא הוקמה ב-1948, והיא תומכת בעצם בעצמאים ובעשירים. מפלגה עם פוליטיקה כלכלית מאוד חכמה, אגב היא עכשיו יחד עם מפלגות הירוקה וסוציאל דמוקרטית, חלק מהממשלה, והיא ממתנת את הממשלה הסוציאליסטית הנוכחית. מפלגה הבאה היא מפלגה תאומה של מפלגת FDP, אבל קיצונית מקצה אחר. זה מפלגה קומוניסטית, דילינקה. היא תומכת בעניים, בפועלים, ופרויקטים שלה מאוד סוציאליסטיים, מאוד קומוניסטיים. היא הוקמה ב-2007, אבל חשוב להבין שהיא בעצם הפועל יוצא ממפלגה קומוניסטית של גרמניה המזרחית, SED. אוקיי? אז בעצם מפלגה קומוניסטית של מזרח גרמניה בוטלה ונולדה מחדש כמו ציפור פניקס בשם חדש דילינקה. הצבע של מפלגה הזו הוא גם אדום. אז יש שתי מפלגות אדומות, דילינקה ו-SPD. ומפלגה האחרונה שהוקמה ב-2013, אלטרנטיבה לגרמניה, AFD, אלטרנטיבה פור דויטשלנד. מפלגה מאוד חדשה, מקנים אותה בכל הכיוונים מפלגה נאו-נאצית. זה נכון וזה לא נכון. האמת היא פשוט שהכל על המפלגה הזו בעצם נאמר בשם שלה, אלטרנטיבה. המפלגה הזו בשיטתיות מתנגדת למיינסטרים, לכל מה שמפלגות הוותיקות בגרמניה תומכות בו, מפלגה AFD מתנגדת. היא נגד כל מיני רעיונות הירוקים, היא הייתה נגד מדיניות קורונה, היא נגד הגירה, היא נגד אינטגרציה אירופית, היא נגד תמיכה באוקראינה בממשלה הנוכחית, ועוד נגד נגד נגד. בעצם אי אפשר להבין בעד מה המפלגה הזו, אפשר רק להבין שהיא נגד כל דבר. אגב, חשוב גם להבין שנכון לעכשיו, יולי 2023, המפלגה שמובילה בסקרים, זה מפלגת CDU, היא מקבלת כ-28% במשאלי עם. מפלגה שנייה בכוחה, נכון לעכשיו, זה אלטרנטיבה לגרמניה, שמקבלת בסקרים כ-20%. מפלגה שלישית בסקרים, היא מפלגת SPD שבבחירות הקודמות הובילה, היא מקבלת כ-18-19%. מפלגה הרביעית בכוחה היא מפלגת הירוקים שמקבלת עכשיו כ-15%, ובשיא לפני הבחירות האחרונות הייתה מקבלת עד 30%, והיה סיכוי שהייתה היא מרכיבה את הממשלה, אבל זה לא קרה. ומפלגת הליברלית, מפלגה ליברלית, מקבלת נכון לעכשיו בין 7-6%, ומפלגה הקומוניסטית דילינקה במחקרים האחרונים, בסקרים האחרונים מקבלת בין 5-4% ומתנדנדת בין כניסה ולא כניסה לפרלמנט. זהו, מספיק להיום. תנו לייקים, תשתפו את הסרטון, תירשמו לערוץ. תודה, ביי.